מרטין רובלס, יושב ראש מחלקת ההתפתחות של התוכנית היהודית. הוא עובר בבחת חב"ד וביישובים היהודיים של יהודה ושומרון. ביהודה ושומרון וגם בירושלים. בכל ארץ ישראל. ירושלים זה עיר הבירה. ירושלים ועיר הבירה. שיטות כאינפיסת. בעיר הבירה בדרך נמיר ואינפיסת בכל העיירות הקרובות והרחקות. אפילו היו לנו מקצועים בחוץ לארץ. אמן. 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 תודה רבה, כבוד הרב. נזכה לגאולה מהירה ושלמה. אמן. בקרוב ממש. בקרוב ממש. תודה רבה.